אני שמחה לפתוח את המליאה של כנס מגדר בשטח ובאקדמיה. שיצאנו עם הכל קורת עם נושא הפערים, לקח זמן עד שהתחילו לזרום הצעות. נראה שהעיסוק בפער קשה מהעיסוק בחיבור. ההזמנה בכנס הפעם היא לעצר ולתת מקום לפער, למרווח, to mind the gap, כמו שאומרים. לחשוב עליו ביחד, לבחון אותו, לתת לו מקום, להבין את המשמעויות שלו. אנחנו מאוד שמחות ומתרגשות לעמוד כאן אחרי עבודה מרתקת ומאומצת על המפגש המיוחד הזה. תודה לכולם שהגעתם מרחוק ומקרוב לכנס מגדר בשטח, פערים בין פרקטיקה לתיאוריה. התוכנית ללימודי מגדר כבר מסיימת 10 שנים של חיים, והיא תמשיך לעוד 4 שנים. אני מקווה זאת תוכנית שהיא הייתה תמיד מהפכנית במסגרת אוניברסיטת בר אילן. בבר אילן יש לנו באמת 3 מוקדים, וגם זה אני חושבת ייחודי, של, של, של חיבור של פמיניזם ושל עשייה פמיניסטית באקדמיה. זה גם התוכנית ללימודי מגדר, זה גם באמת מרכז רקמן שבראשו אני עומדת, וזה כמובן גם מרכז פניה גוטספלד הלר לחקר האישה ביהדות. לא ניתן להמשיך ולהעמיד את המתלוננת ואת הקורבן במוקד העשייה הפמיניסטית שלנו. בוודאי לא ייתכן להמשיך לראות בעצמנו חסרות כוח במערכת הזו. מאזן האימה הזה אינו חד-ממדי, ויש הרבה מאוד עשייה פמיניסטית שיכולה לעשות כדי להפוך את המסגרת האקדמית למקום שבו נוכל להתפתח ולפרוח מבחינה אינטלקטואלית, בלי לחשוש מיחס לא הולם או מכוחנות שתופנה כלפינו. מחויב ראש עיר מועצה בכל ובאשר הוא נמצא, בכל מקום שהוא נמצא, למנות אישה כתפקיד יועצת ראש העיר לקידום מעמד האישה. ראשי ערים מתפטרים מהבעיה הזאת שגם הביאו להם, שהגיעה, נחתה להם על הראש, עוד יועצת שהם צריכים, והם ממנים כך איזה באופן שרירותי לחלוטין את הפקידה בלשכה, את היא יועצת וזה מספיק, למימול משרד הפנים יש לי שם, ופתרתי את הבעיה, אבל מבחינת אקטיביזם ופמיניסטי אנחנו יכולות לשכוח. התפקיד הזה הוא פשוט יכול לחולל את השינוי המיוחל. הוא נמצא שם, הוא צריך פשוט לקבל את כל את כל הכוח שלו האמיתי. מה צריך לעשות? בואו תהיו איתנו, תחקרו את הנושא, תבדקו. אני זורקת כאן את הכפפה לאקדמיה. עכשיו, וזה נכון, אחת הבעיות הרציניות שאנחנו רואות זה שהן בודדות, והכוח של מועצת נשים או מנהלת נשים בכל עיר, כשיש איזה באמת שמות אחרות, זה לעבוד יחד. ככה באופן גס, באחוזים, כמה יועצות נמצאות בעמדה מחויבת לשינוי, וכמה הם כאלה ש... אנחנו אולי 5 בכל הארץ, שאנחנו על משרה בודדה ואף פעם לא מלאה. כל היתר הם בנוסף לתפקיד זה או אחר. עבירת הביגמיה היא עבירה פלילית על פי חוק העונשין, ובצידה מאסר עד 5 שנות מאסר. עכשיו בפועל החוק לא נאכף בקרב החברה הבדואית בנגב. זה שיקול תרבותי, כשזה נוגע לנשים, הרלטיביזם התרבותי, פתאום, מה זה מדינת ישראל רלטיביסטית בצורה יוצאת מן הכלל, וכל כך דואגת למעמדן של הנשים, שהיא לא אוכפת את החוק. אני מאמינה שנשים מועצמות, ושיש להם אפשרויות הבחירה, גם בדפוסי הנישואים וגם מבחינה כלכלית, לא ייכנסו למערכת פוליגמית. ובפן השלישי, אני חושבת שהמדינה היא צריכה להשקיע בהשכלת נשים בנגב, בהכרה ב-37 כפרים הבלתי מוכרים, שאחוזי נשירה מבתי ספר של נערות הוא 60%, להשקיע ביצירת, לפתח מקומות תעסוקה לנשים בנגב, וככה למעשה אפשר לטפל בסוגיה הזו. אתם שמעתם באיזה מקום שדנים בהשפעה של הפורנוגרפיה? הקשר בין הפורנוגרפיה לבין מה שקורה עכשיו? כלום. השתקה מוחלטת, את ההטעיות, את שטיפת המוח, את ההשלכות, את הקשרים בין התופעות והדברים. זאת המחויבות שלנו, ואנחנו צריכות לעשות את זה בכל מקום. ובטח ובטח באקדמיה יש גם את הכלים, גם את המנגנונים, גם את הכסף, גם את הזמן, לעשות את המחקרים הללו, לתת את הכל, הכל בקוף, לתת את הכל לנערות האלה, לילדות האלה, לנשים, למה שעושים לנו, לכולנו, בכל מה שקשור בפורנוגרפיה. אנחנו נעשות את זה בכלל, בכל נושא שעולה בכנסת, לגבי אלימות כלפי נשים, אנחנו מדברות על פורנוגרפיה, אנחנו מדברות על זנות, על סחר בנשים, ועושות חיבור של כל רצף הפגיעה.
אנחנו מתמקדות באלימות המינית נגד נשים. זה באמת המומחיות שלנו. אנחנו מלמדות את הכישורים המתאימים ביותר לגופן של נשים ועל הקושי או על האתגר המיוחד שיש לאישה שהיא צריכה להגן על עצמה. שזה לא כל אישה, אבל רוב הנשים יש להם כמה דברים שהן חייבות להתייחס אליהם. זה לא מספיק לתת לאישה, אוקיי, את עושה ככה, את עושה ככה, וזהו, זה סוף העניין. כמה נשים מתוך קבוצה מוכנות לעשות את זה? עוד מעט גם היא תהיה יפה. יום אחד כשממש היה קשה והיה נדמה שתישבר ותפסיק את הטיפול, היא אמרה לליאורה בתגובה לספק שליאורה העלתה, מה את חושבת, שאני אהיה ענייה ומכוערת? לפחות אני אהיה יפה וענייה. אני כן חושבת שכשאנחנו קוראות את זה אחר כך, אנחנו קוראות את זה לתוך המסגרת של אוי, איזה חמודה, כאילו... לא, אני לא רואה. לא רואה את זה מוכר בלילה, אבל זה קרה לי גם. גם אותי זה באופן יחסי פחות... אז אני חושבת שאנחנו... לא, לא משנה, כל אחד אחרת. כל אחד גם אני. הרבה פעמים בארגונים פמיניסטיים יש איזו הצפה של רגשות. יש לנו הזדהות יתר עם הרגשות שלנו. יש לנו איזושהי... אם אני כועסת, ישר אני חייבת להגיד שאני כועסת ולבטא את זה. זה איזשהו סוג של בית שאנחנו גם מרשות לעצמנו. אחרי שילדתי, הייתה לי איזושהי הרגשה שמשהו בקשר שביני ובין אמא שלי משתנה. אולי איזה מכנה משותף שיש בין שתי נשים שהן גם אמהות. איזשהו קשר חדש שנוצר, אולי איזושהי פרידה שעברנו וחיבור מחדש. האם זה משהו שקורה לכל האמהות והבנות, או שאולי אצלנו זה מקרה מיוחד? מטרת החצר היא לענות על צרכיהם המגוונים של נשים ונערות יהודיות, מוסלמיות ונוצריות מיפו והסביבה. עבורנו, כמו גם עבור החצר הנשית, היה זה שיתוף פעולה ראשון עם קבוצה אחרת. בניגוד לבית הספר, כאן הייתה תחושה של קשר ישיר ובלתי אמצעי, של מערכת רזה ואידיאליסטית. פתאום השם הסיפור שלך, מיכל, נראה לא מתאים, וקראתי לקבוצה הזאת הסיפור שלך בחצר נשית. החזון שלי... הינו פועל יוצא של המטרה שלשמה יזמתי את המרכז לאמניות צעירות, והוא הצורך לקדם נשים אמניות יוצרות באשר הן. ולפיכך אני רואה בעיני רוחי מרכזים נוספים כאלו שיקדמו אמניות עולות, אמניות חרדיות, אמניות פלסטיניות ועוד. הבסיס הקהילתי החזק של מרכז מעין זה מאפשר בנייה של דיאלוג תרבותי המגשר על פני תאומות של אידיאולוגיה, תרבות, או דת, ויש בכוחו לבנות שפה חדשה של קשר, שפה אמנותית נשית. עניינה אותי שאלה לגבי הנושא של האם אתם מגדירות את הארגון שלכם כארגון פמיניסטי, לא רק אתם בכלל. אני חושבת שהנושא של להגדיר מהי פמיניסטית ומהי פעילות פמיניסטית, הגיע הזמן שלנו כבר לבדוק את זה מחדש. אם אנחנו כאן לוקחות את הנושא של נשים, נוסעות את הנושא של גילענות חברתית כלפי נשים, לוקחות את הנושא של לסבי, לוקחות קבוצה של נשים שמתחילות לעבור יחד איתנו, כולנו יחד תהליך של העצמה, של לדעת מהו חופש אמיתי של אישה מבוגרת, לדעת מה אישה היום מבוגרת רוצה ואמורה לדרוש לעצמה, לתת לנשים מבוגרות את הגב, את התמיכה, את התודעה ואת המודעות, ולא חייבים להשתמש במילה פמיניזם כדי להביא ולעשות את הדבר הפמיניסטי באמת. נראה לי שדווקא כשאמרה ילדה עירנית מהאינטליגנטית, כאילו זה להראות שהיא גידלה ילדה, כאילו... זה הטווח שלשמו בעצם צריך את התיאוריה. התיאוריה לא אולי כדבר קדוש, אבל יותר כמין פנס שמוביל, שמאיר את הדרך של הכיוון שלו צריך ללכת. ויש את נקודת המפגש שבין הפרקטיקה והתיאוריה. כיוון שזה מסמל את הרגע שבו אולי אנחנו מחפשים את המחט מתחת לפנס, כי רק שם יש אור, כי אנחנו מפחדים לחפש את המחט במקום אחר. ואם נחשוב שמצאנו את הפער, שצמצמנו את הפער, ולדעתי צריך אז או לתקן או למצוא את התיאוריה החדשה, כי בינינו שם נעשית כל התיקון העולם. תודה.